היי לכולן, מה קורה? תודה שחזרתם. אם אתם חדשות היוש, אני טל. אז היום אני הולכת להראות לכם איך לסדר את השיער ממש בצורה מקצועית, איך לסלסל את השיער בבית, בזיל הזול, בלי לשלם און תועפות במספרה וגם בלי להתייבש שעות על גבי שעות במספרה, זה גם חשוב. אז כן, לפני שנתחיל, כמובן לא לשכוח לוודא שאתם רשומות לערוץ שלי, ושלחצתם על פעמון כדי שלא תפספסו ממני שום סרטון. וזהו, אז אם בא לכם לראות איך אני עושה את הטלטלאז' הזה בקלי קלות, אז פתיח ומתחילים. אז הדבר הראשון שאני עושה זה בעצם לפזר את השיער אחרי יום קוקו ארוך. בעצם לשחרר אותו, ואני הולכת להבריש אותו בעזרת מברשת של סקרה. שימו לב שאני מתחילה לסרק את השיער מהקצוות, ואחרי זה עולה לשורשים. זה מונע מהשיער להישבר, משאיר אותו בריא ויפה יותר. לאחר מכן אני עוברת לספרי של עמיקה, הוא נקרא וויזרד, הוא בעצם ספרי שמונע נזקי חום, והוא גם משאיר את השיער ממש מבריק ויפה, אני ממש אוהבת את המוצר הזה. לאחר מכן אני עוברת עם המחליק שלי על אזורים שהם לא כל כך מסודרים אצלי בשיער. אם יש לך שיער שהוא ממש ממש חלק, אז מן הסתם שאת לא צריכה לעשות את השלב הזה, אבל אני כן ממליצה להחליק את השיער לפני הסלסול, כדי שזה יראה ממש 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 טוב. לדוגמה, הקרבולת הזאת שיש לי, כמו שאתם רואות, לא נראה טוב, אז להחליק את האזורים האלה. ולאחר מכן אני מחלקת את השיער שלי לשני חלקים ואוספת את החלק העליון למעלה, ככה ממש קל לי לסלסל באופן שהוא אחיד. אני מעבירה את השיער קדימה ומתחילה לסלסל. אני משתמשת בבייבי ליס הזה שקניתי מאלי אקספרס והוא עלה לי בסביבות 100 ומשהו, 100 וקצת, והוא עושה עבודה מעולה. יש לו גם כמה ראשים, כלומר את יכולה לבחור את גודל הטלטל שיהיה לך. אם המסלסל הזה קיים עדיין באליקספרס, אני אוסיף קישור בתיבת המידע. שימו לב שאני בדרך כלל ככה נוגעת בשיער כשהוא על המסלסל, לבדוק שהוא מספיק חם. אם הוא מספיק חם, אז פשוט אפשר להוריד את השיער מהמסלסל, וחשוב לא לחכות יותר מדי, כי זה גם יכול לשרוף אותו. אחרי זה אני לוקחת ממש סיכת סבתא פשוטה, ואוספת את החלק שסלסלנו, מה שבעצם שומר על הטלטל, וגם גורם לו להיות יותר עמיד לאורך זמן. זה לא שלב שהוא חובה, אבל מומלץ. ואני פשוט עוברת לעוד קבוצה של שיער. עכשיו אני עוברת לחלק העליון של השיער וגם אותו מחלקת לשני חלקים. חשוב להבריש את השיער מדי פעם, כי עצם זה שאספנו אותו לפני כן יכול לעשות קשרים, אז להבריש אותו לפני.
ועכשיו כפיר וקוקו באו להציק לי. ואנחנו מוכנות, סתם סתם, לא באמת. אני לוקחת את הספרי הזה של נוטו על פורמולה, ובמיוחד לטלטלים, הוא בעצם שומר על הטלטלים שלנו להיות יפים לאורך זמן. עכשיו אני עוברת עם מסרק, לא עם מברשת, עם מסרק שקניתי מאלי אקספרס, זה מסרק מאוד מאוד זול. שימו לב, כשאתם עושות את זה עם מסרק, אז הטלטלים ממש נשמרים, וזה מה שנותן את האפקט של פן מוברש. וזהו, כל מה שעליכם לעשות עכשיו זה לעצב את השיער איך שאתם אוהבות. וסיימנו. זהו יפות שלי. ככה אני בעצם מסדרת את השיער. אני ממש ממש מקווה שאהבתם. אם אתם אוהבות סוג הזה של סרטונים, כמו תמיד תגיבו לי למטה אם אהבתם. לא לשכוח להשאיר לייק ונתראה בסרטון הבא. ביי!